בניו ג'רזי אין זבובים, אך ברחובות תוכל למצוא אבני שפה מדליקות. שמספר קורבנות השחפת השנתי על פי רוב הוא מספר עגול. הפלישה לנורמנדי לא הייתה מאולתרת, שנשיא ארצות הברית בוש היה פעם ילד. שקולומבוס גילה את אשדוד כשבועיים לפני גילוי אמריקה. בעשור שעבר הוחלף מסטיק על מה באורביט וחבל שכך. מוצאם של קופי הלמור בראש פינה, במקרר של זייר מלילות עם קצת חינה. לא ידעתי, לא שמעתי, התעניינתי. מטאור הוא בעצם חבילת שי לחייל שעברה את מהירות האור. שהצבע הכתום מורכב מהצבעים כתום ושחור. ש30 מעלות הן בעצם 22. ש65% מאוכלוסיית קריית ארבע נמנים על שבט אפרים. עכשיו, המשימה שלכם, אני הולך ללעוס, ואתם צריכים לרקוד בהתאם. לדוגמה. שבסוף של השורה הזו בסולו לסיירת עורב מחויבים החבר'ה לשרק נמר. הזמר אדם אין פסול, הוא מתקיים ממש כמו כל אדם אחר. שהאדמה נשמטת תחת רגלינו, המקדש עוד ייבנה במהרה בימינו. ש5 מתוך 6 תיבותיו של האדם הן לא קיימות בכלל. סובין מתה תפקד כמדריך תיירים לפני הפך למנצח. המניפסט הקומוניסט נכתב בעיפרון מכני. אולי תיתן לאחת מהבנות האלה לשבת? אולי תיתן לשתיהן? שבסוף של השורה הזו בסולו מה, אתה דג? לא. מה אתה דג? לוויתנים? אבל אין לוויתנים באגם הזה. גם דגים אין, אז כדאי כבר לדוג לוויתנים. שבסוף של השורה הזו בסולו לסיירת עורב מחויבים החבר'ה לשרק נמר. הזמר אדם אין פסול, הוא מתקיים ממש כמו כל אדם אחר. שהאדמה נשמטת תחת רגלינו,